סוחים דף ט"ז, אנחנו מתחילים בערך אחרי שליש העמוד גופה. רב אמר דחן ממש, ושמואל אמר דחן מלטמא טומאת אחרים. אבל טומאת עצמם יש להם. נחלקו רב ושמואל ביחס לעדות שהעיד יוסף או רב יוסי בן יועזר איש צרידה. הוא העיד על שני דברים, על איל קמצא שהוא מין חגב טהור, אפשר לאכול אותו, ועל משקין בית מטבחיה, שכיוון שבדרך כלל הטומאה שלהם היא טומאה דרבנן, כשהם במקדש לא גזרו טומאה דרבנן. אז נחלקו רב ושמואל. רב אמר דחן ממש, הם עצמם בכלל לא מקבלים טומאה. למה? כסבר טומאת משקין דרבנן. וכי גזרו רבנן במשקין דעלמה, ובמשקין בית מטבחיה לא גזרו. ושמואל אמר דחן, מה הכוונה דחן? רק מלטמא טומאת אחרים, אבל טומאת עצמם יש להם. למה? כי שמואל סובר כסבר טומאת משקין עצמם דאורייתא, אז לא שייך לחלק בין בית המטבחיים לשאר המדינה, אבל לטמא אחרים דרבנן. וכי גזו רבנו במשקין דעלמה, במשקין בית מטבחיה לא גזו. וכי לא גזו רבנן לטימוי אחרים, אבל טומאת עצמם יש להם, כיוון שזה טומאה מדאורייתא. אומר לי רבונה ברכינן לברי, כי איילת לקמי דרב פופה. אז אני מבקש רמי לי, תשאל אותו שאלה. מי אמר שמואל דחן מלטמא טומאת אחרים, אבל טומאת עצמם יש להם? זאת אומרת, שמשקים טמאים מן התורה יש להם שם טמא? אם ככה, שגם יטמאו אחרים. שיטמאו בשר קודש. למה? כי איך כתוב בפסוק? ריקה, והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל. בשר של קודש, שיגע בכל טמא, בכל דבר שיש עליו שם טומאה מן התורה, הוא כבר לא יכול להיאכל. אז המשקין האלה צריכים לטמא בקודשים גם מדאורייתא. אומר רב שישה ברי דרבידי, מי דדעה והרביעי בקודש. רביעי בקודש. שאנחנו אומרים שהוא נפסל, הוא נטמא. יש רביעי בקודש, וזה נלמד מקל וחומר. אז כמו שהוא לא מטמא עוד קודשים, הוא לא עושה חמישי בקודש, גם המשקים האלה לא מטמאים עוד משהו. על מה זקיף לו הרב אשי? מה הראיה? רביעי בקודש לא יקרי טמא, הוא לא מכונה בשום מקום בתורה כטמא. אבל ההי יקרי טמא. למה? כי כתוב. מה השורש לוויכוח בין רב לשמואל? על הפסוק שכתוב בפרשת שמיני, בסוגיה שם של שרץ, כתוב בכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא. זאת אומרת שהוא עצמו יש לו טומאה, ככה שמואל מפרש. אז אם כן, שיטמא בשר קודש. קשיא, אם בקטע הקודם הגמרא אמרה קשיא על רב, עכשיו יש פה קשיא על שמואל. תושמע, כתוב בפסוק שם, פרשס, טומאת שרץ. וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא. מפורש כתוב במקרו, שאם השרץ, כתוב שם בהתחלה, וכל אשר ייפול מהם אל תוכו יטמא, מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבוא עליו מים יטמא. וכל משקי אשר ישתה בכל כלי יטמא. מפורש המשקה מקבל טומאה מהשרץ, או מהשרץ מטמא את הכלי, והכלי מטמא את המשקה. יענה לך רב ויאמר, מים יטמא הכשיר. לא הכוונה שהמשקה מקבל טומאה, אלא המשקה אשר ישתה, הוא יכול להכשיר את האוכל לקבל טומאה, והאוכל מקבל טומאה. שאתה אמר הקשיר, מראי שנקרא שם את לי. באותו פסוק, בתחילת הפסוק, מה כתוב? מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבוא עליו מים יטמא. שם דיברנו על הכשרת האוכל, אבל לכאורה המשך שכתוב בכל משקה אשר ישתה,
בכל כלי יטמא, למה צריכים עוד פעם ללמד שהמשקה מכשיר לקבל טומאה? עונה גמרא, כן, צריכים שני פסוקים, אחד בתלושים ואחד במחוברים, וצריך. דה שמינה בתלושים, מים תלושים, הייתי אומר משום דה שמינו. לכן הם מכשירים לקבל טומאה. אבל מחוברים הם לא. ואיתן המחוברים שום דקיים הם בדוכתיו חשיב, הם נמצאים בשורש, במקור שלהם. אבל תלושים הם לא צריך. תושמה, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. מה כתוב כאן? המעיין והבור והמקווה המים, הם לא מקבלים טומאה, כיוון שהם מקווה. הם מעיין, משמע מים תלושים, כן מקבלים טומאה. עונה הגמרא, מה יהיה טהור? הכוונה, מטומאתו. לא הכוונה כאן. שהמים טהורים, ואז תבוא ותדייק מים שאובים טמאים. לא, הכוונה, אדם או כלי, או דבר שהוא טמא, והוא יבוא אל המים האלה, אז הוא יהיה טהור. אבל אם הוא יבוא למים שאובים, המים שאובים לא יטהרו אותו. ותלושים ממכשירים? מה עכשיו יצא בדברי רב? שהתורה באה ללמד שגם מים מחוברים וגם מים תלושים מכשירים את האוכל לקבל טומאה. ואומר רבי סיבה רב חנין, הם משקין בית מטבח היה, לא דיין שאין דחן, אלא שאין מכשירים. משמע שמדור הייתה, המים לא מכשירים לקבל טומאה. אומר הגמרא, זה לא קשה על רב, תרגמו על דם. אדם שבבית מטבחיה לא מכשיר לקבל טומאה. למה לא? דאמר רב חייא בר אבא אומר רבי יוחנן, מניין לדם קודשי. אדם שמצוי בבית מטבחיה, שאינו מכשיר, שנאמר, על הארץ תשפכנו כמים. מפה למדנו שדם, איזה דם דיברנו עליו שהוא נחשב משקה? דם כזה שהוא נשפך כמים. דם של חולין שנשפך כמים מכשיר, אבל דם שאינו נשפך כמים, כי הרי צריכים לקבל אותו בשביל זריקת הדם. צריכים לקבל את כל הדם. אינו מכשיר. הוא לא נקרא משקה. לכן משקין, היינו דם בית מטבחיה, אינו מכשיר. מה תקיף לו רב שמואל בר עמי? הרי דם התמצית, זה נשפך כמים. הוא כבר לא קשר לקבלה. לא זורקים אותו. ואינו מכשיר. אמר לו רב זרי הנח לדם התמצית. דאפילו בחולי נמי לא מכשיר. דם תמצית, הכוונה אדם שאחרי שכל העיקר אדם נשפך, אז שוטט בסוף עוד קצת דם, דם תמצית שהוא לא דם הנפש. הוא גם בבימת חולין לא מכשיר. למה? קיבלו מיני רב שמואל בר עמי, הוא קיבל מרב זרי את הטעם. דאמר החמון, רק חזק לבלתי יכול אדם, כי אדם הוא הנפש. דם שהנפש יוצא בו, קרוי דם. דם התמצית, שהוא דם כזה שאין הנפש יוצא בו, אינו קרוי דם. תושמה, דם שנטמע וזרקו בשוגג. עוד מעט נראה האם צריכים לקרוא את זה, דם שנטמע וזרקו בשוגג, זאת אומרת, האם הוא נטמע בשוגג, או שהבשוגג מתייחס לזרקו בשוגג. הוא הוצא, הציץ מרצה על הקורבן הזה. במזיד לא הורצה. לכאורה מפורש כתוב פה, שיש משקין בית מטבחיי, זה דם שמקבל טומאה, יענה לך רב מדרבונו. מתנה, איזה סובר רודולוקה, כמו העדות שרבי יוסי בן יועזר איש צרידה. הוא סובר שהטומאה לרבנן נשארה ועומדת גם בבית מטבחיה. תושמע, על מה הציץ מרצה? על הדם ועל הבשר ועל החלב שנטמע. בין בשויגג, בין במזיד. ציץ מרצה עליו? לפני רגע למדנו בשויגג כן ומייזיד לא. אז רשי מביא שהגמר עונה על זה שתי תירוצים. פליגי בו אמרוי. אחד אמר
תומתו, אם הוא נטמע, אז הוא מרצה בין בשוגג בין במזיד, אבל הזריקה תלוי. בשוגג כן, במזיד לא. ואחד אמר הפוך. אם הוא נזרק בין בשוגג בין במזיד מרצה, אם הוא נטמע, אז תלוי בין שוגג למזיד. אז עוד פעם, על מה הציץ מרצה? על הדם ועל הבשר ועל החלב, שנטמע בין בשוגג בין במזיד, בין באוינס, בין ברוצוי, בין ביחיד, בין בציבו. אז אתה רואה שדם נטמע, אז גם פה עונה לך רבי דרבנן, זה לא כרב יוסי בן יועזר איש צרידה. תושמע, ונשא אהרון את אבון הקודשים. זאת אומרת, על ידי שהוא לובש את הציץ, הוא נושא ומחפר על אבון של קודשים. אשי אומר שצריכים לדייק. אבון של הקודשים, של הקורבן, לא של הבן אדם. לא אבון הכהן. אז בוא נברר. וכי זה אבון הוא נושא. אם אבון פיגול, כאן הכוונה פיגול, שכשהוא שחט אותו, הוא חשב לאכול אותו חוץ למקומו. הרי כבר נאמר לא ירצה. ואם אבון נותר, מה זה אבון נותר? שכשהוא שחט אותו, הוא חשב בו מחשבת לאכול אותו חוץ לזמנו, הרי כבר נאמר לא יחשב. אז על מה הציץ מחפר? היינו נושא לעוון תומה. ולמה אנחנו אומרים על תומה הוא מחפר? כי מצינו על התומה שהותרה מכללה בציבור. בציבור תומה הותרה לכתחילה. אז כמובן כשאין ברירה, אז גם ביחיד בדיעבד, כשהוא כבר עשה את זה בתומה, הציץ מרצה. מה אליו? תומת דם? ונלמד מכאן שיש תומת משקה דאורייתא. אמר רב פופה, לא תומת קמצים. קמצים הכוונה שלוקחים את הקומץ מהמנחה ומקטירים את זה על המזבח. נטילת הקומץ זה כמו נטילת הדם. והקמצים הם אוכל, הם מקבלים תומה. תושמע, כתוב בנביא בחגי. נקרא שם קצת את הפסוקים בנביא. חגי, יש שם בסך הכל שני פרקים. אז בפרק השני, מה שהיה בערב חנוכה. כן, עוד לא היה חנוכה, אבל ב-24 לתשיעי, בשנת שעה 2 לדריווש, היה דבר השם ביד חגי הנביא למור, כה אמר השם צבאות, שאלנה את הכהנים תורה למור. תעשה להם מבחן, תראה אם הם יודעים הלכות תומה וטהרה, הם הולכים לעבוד במקדש. עכשיו באו מהגלות ועכשיו הולכים לחנוך את המקדש. אז מה השאלה שהוא שואל? אני אקרא פה שלושה פסוקים. פסוק ראשון, אין יישא איש בשר קודש בכנף בגדו, כוונה בשר שרץ, ונגע בכנפו אל הלחם ואל הנזיד ואל היין ואל שמן ואל כל מאכל. ההקדש? האם זה מקבל תומה? ויענו הכהנים ויאמרו לו. ויום החגי, אם הגעת מנפש בכל אלה, היתמה? אם זה יהיה בתומת מת? ויענו הכהנים ואמרו יתמה. ויען חגי ויאמר כן העם הזה וכן הגוי הזה לפני נאום השם וכן כל מעשה ידיהם ואשר יקריבו שם תמהו. בפשטות הם לא עמדו במבחן, כל מה שהם יקריבו זה לא טוב, אז הם צריכים ללמוד הלכות תומה וטהרה. אחר כך כתוב שהם ישימו את ליבם ללמוד את ההלכות. אז בוא נראה איך עכשיו הגמרא לומדת את זה. הם יישא איש בשר קודש בכנף בגדו. בשר קודש הכוונה בשר של שרץ. ונגע בכנפו אל הלחם. עכשיו לא יכול להיות שכנפו הכוונה בבגד. כי אם כך, למה אתה צריך להגיד בכנפו? כל הבגד תמה. אז תכתוב ונגע בבגדו אל הלחם. אז ודאי בכנפו הכוונה בשרץ בעצמו. השרץ הוא אב התומה. כשהוא נוגע אל הלחם, הלחם הוא ראשון. ואחר כך, ואל הנזיד, זה תפשיל. תפשיל הזה כבר נהיה שני לתומה. ואל היין זה שלישי לתומה. ואל שמן זה רביעי לתומה. ואל כל מאכל ההקדש, זאת אומרת, הוא שואל אותם, יש פה תומת רביעי בקודש? ויענו הכהנים ויאמרו לו, ואומר רב השתבש כהנה, הם שכחו את ההלכה שבקודש יש גם רביעי.
אז מה מוזכר פה? יין ושמן. יין ושמן זה משקה. כתוב כאן מפורש שמשקה נטמא. אומרת הגמרא, על מי אתה מקשה קושיות? על רב? מי ידיעותה אם אלו לרב? רב, משקי בית מטבחי יתן, אבל משקי בית מטבחי מטמא. בית המטבחיים זה כל מה שנמצא שם בעזרה. מטבחי זה המזבח. רב, הוא דורש שכל מה שיוסי בן יוזר איש צרידה התיר, ותהיה זה רק משקים בית מטבחי, זה המים והדם. אבל היין והשמן שעולים על המזבח, שהם רואים לניסוך או למנחה, שם יש תומה, וגם תומה דרבונו. והתומה דרבנן הזאת כבר הייתה נוהגת אז, בזמן חגי. זה היה אחרי הגזירה דרבונו. אין לו חנמי. עד כאן סיימנו את עצם הדיון על האם המשקים עצמם טמאים מדאורייתא ורק לא מטמאים, או שהם עצמם מדאורייתא טהורים. עד כאן דף תזיין.